לכולם, תודה שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. אז זה הלוק הראשון למה לבשתי השבוע. אז קודם כל הגולף מקסטרו, שמתי מעל כמו שאפשר לראות שרשרת עם האות אל. פעם לא כל כך אהבתי לשים שרשרות מעל שריג, אבל לאחרונה אני ממש אוהבת את זה. מעל זה שמתי את הג'קט הזה שהוא מזרה, ושילבתי את זה עם מכנס אור. אז בעצם טוטל לוק שחור עם הג'קט המושלם הזה שקניתי אותו בסיילים, ודאי ראיתם כבר. ושמתי ריבוק לבנות, אני אראה לכם את הלוק במראה. אז זה הלוק. רגע, בוקר טוב, והיום זה הלוק השני. אז האמת, הלוק של היום אני מצד אחד ממש אוהבת, ומצד שני אני לא סגורה עליו, אז אני חייבת שתכתבו לי למטה אם אהבתם את הלוק הזה. אני לובשת שריג של H&M בצבע בז'י, עם מכנס שהוא די פדלפון, זה מכנס פדלפון היחיד שיש לי בארון, אז זה של זרה, וחגורה שחורה. כאילו ממש אהבתי את המכנס הזה, אבל קשה לי למצוא עם מה לשלב אותו. הוא ממש יפה עם חולצה מכופתרת לבנה, אבל רואים את החולצה כאילו דרך המכנס, וזה לא נראה טוב. אז שמתי את התיק הזה. כן, אז בגדול זה הלוק. שמתי את זה עם נעלי ספורט לבנות. אני חייבת שתגידו לי מה חשבתן עם התיק השחור. שטיפה ישבור את כל הניוד הזה, אז זה נראה ככה. כאילו לא מצאתי מגפון שאהבתי את איך שהוא יושב עם המכנס. אני נראה לי צריכה מגפון ניודי או לבן. אז זה הלוק. זהו, אני מחכה לשמוע מה חשבתם עליו. ניפגש בלוק של מחר. אז הגענו ללוק השלישי השבוע, וכן, אני מנצלת כל רגע שאני יכולה כדי לשים מעילים, כי החורף עוד שנייה נגמר. אז כן, המעיל ההורס הזה, למי שככה פספסה, הראיתי אותו בוולוג האחרון, ככה בקניות שעשיתי, שהראיתי לכם, הוא מזרה גברים, ואני מאוהבת בקניות. מעיל ההיסטריה הזה באמת הוא מושלם. אז אני ככה באמת מנצלת את הימים הקרירים האחרונים לעונה, ושמתי את זה עם שריג גולף, בגלל שהמעיל ככה מאוד גדול, אני חושבת שהגולף מאוד מחמיא פה. שריג של H&M וג'ינס בעיר של מנגו. שמתי את זה עם סניקרס לבנות, ואני אראה לכם את הלוק במראה. אז התיק ששמתי זה התיק של מייקל קורס בצבע בז', נראה לי שהוא ככה הכי מתאים פה בלוק הזה. זהו, זה האוטפיט הסופי, הסניקרס של אדידס כרגיל. זהו, תגידו לי מה חשבתם. אני די מאוהבת במעיל הזה, אפשר להגיד, ואני חושבת שזה מציאה סופר שווה. אז כן, זה הלוק של היום, ואנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. אז סוף סוף נהיה קצת חמים בחוץ, השמש יצאה, וזה הלוק שלי להיום. שמתי שריג בצבע אפור כהה, זה שריג מאוד דק. שילבתי את זה עם השרשרת הזהובה הזו שאני מאוד אוהבת, ומעל זה שמתי ג'קט בצבע אפור בהיר, אבל הוא בעצם די דק, אז הוא מתאים בדיוק למזג אוויר הזה. אמרתי לכם כבר שאני מאוד אוהבת לשחק על גוונים, כאילו אותו צבע אפור נגיד בכמה גוונים, אותו צבע ניוד חום בכמה גוונים, אני מאוד אוהבת לשלב את זה באוטפיט. אז במכנסיים שמתי באמת סקיני פשוט שחור של זרה שהראיתי לכם בוולוג האחרון, ותיק סגול של מייקל קורס, ככה קצת להוסיף צבע.
הלכתי היום על שיער אסוף ככה, ותראו את האודם החדש שלי, ממש אהבתי את הצבע הזה. הוא של פלורמר בגוון 002 אם אני לא טועה. בואו אני אראה לכם את הלוק במראה. אז זה באמת הלוק שלי, הג'קט של אסוס, באמת לא אמרתי, ג'קט של אסוס, השריג האפור של קסטרו. זהו, סקיני מזרה והסניקרס הלבנות שלי הקבועות. כן, אז זה הלוק, מקווה שאהבתן אותו. אז הגשם חזר אלינו, אז אני לבושה בהתאם היום, יש לי מבחן, אחרי זה אני נסעת לאחותי, אז אני אראה לכם את הלוק. זה חליפה כאילו טרנינג שקניתי באסבר האמת עכשיו בסיילים, ואני ממש ממש אוהבת את איך שהוא יושב עליי. אני בדרך כלל לא שמה כזה הרבה טרנינגים, אבל זה באמת אהבתי את איך שהוא יושב, גם הסוואטשיר שלו שהוא עם הגולף הזה. ממש יפה. מעל זה שמתי את המעיל החום הארוך, ואני מאוד אוהבת את השילוב הזה בין הסגנונות. אז אני אראה לכם במראה מה יצא, ויאללה, בואו תראו. אז זה הלוק, אני עם אולסטאר, הטרנינג בעיניי יושב מושלם, לא צמוד מדי, אבל גם לא רחב כזה, בצורה יפה על הגוף. זה הסוואטשר עם גולף כזה, הכנסתי אותו טיפה מקדימה, ואני מתה על השילוב של הגוונים בין המעיל לטרנינג, ובכללי בין הסגנון הזה של הספורט עם האלגנט, זה ממש מושלם. אז תגידו לי אם גם אתן אוהבות. טוב, נראה לי זה הולך להיות לוק אחרון. יום חמישי היום, אני אצל אחותי. אני אראה לכם את הלוק. אני עם חולצה מכופתרת לבנה מזרה. שמתי את החבורה מפול אנד בר שהראיתי לכם בצבע בורדו, וג'ינס בגזרת מאם של מנגו. מעל זה שמתי ככה את השריג הרופף הזה שהוא מ-H&M. וזהו, זה הלוק, אני מקווה שרואים טוב. אז כן, זה הלוק, אני עם אולסטאר לבנות. וואי, המראה פה יותר נוחה מהמראה אצלי בחדר. כן, אז ממש אהבתי האמת את השילוב עם השריג הרופף, זה נראה ממש יפה בעיניי. וזהו, זה יהיה באמת, כמו שאמרתי, הלוק האחרון, כי סוף שבוע הגיע, ושבוע הבא נתחיל עוד פעם את הסרטון הזה. כמובן שאני אסיים את הסרטון ולהגיד שאם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, אני מאוד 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 אשמח שתירשמו, וכמובן לא תשכחו להגיד לי איזה לוק הכי אהבתם. זה ככה מאוד נחמד לשמוע מה אתן הכי אוהבות, ולהשאיר לייק לסרטון אם אהבתם. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.